אנחנו מוצאים את הפורום, זה ראשים שואים? האם זה באמת סגולה בדוקה? אז סגולה ללמוד בזה? הנה, בוא נגיד. בסוף הלכתי לבית המדרש. אם הלכת בסוף לבית המדרש, למה תכננת ללכת לגינה? ואם תכננת לגינה, מי שמתכנן ללכת למכולת, הולך למכולת. מי שתכנן ללכת לנסוע לירושלים, לא נוסע לבני ברק. ושאלה שנייה, למה דוד המלך לא חושב ללכת ישר לבית המדרש? רגליו צריכים לקחת אותו בעל כוחו. ועוד, פשט הכתוב מורה להפך. ואשיב הרגליים משמע, אני משיב את הרגליים שלי, לא שהרגליים שלי לוקחות אותי לבד. משמע שהוא היה משיב את הרגליים לבית המדרש, עד הרבה. הם היו רוצים ללכת למקום אחר, ואני מסובב את הרגליים לבית המדרש. אז בדיוק הפוך לכאורה ממה שהמדרש מתחיל ואומר, שהוא רצה ללכת למקום אחר, והרגליים לקחו אותו לבית המדרש, בזמן שבלשון של הפסוק משמע, קצת שהרגליים רצו לקחת אותו למקום אחר, והוא השיב אותם לבית המדרש. יש לומר, הגמרא אומרת בתחילת מסרת ברכות לדוד, שמרה נפשי כי חסיד אני. לא חסיד אני שכל מלכי מזרח ומערב, משתחווים כל יום, כל בוקר ובוקר לשמש ולירח, ואני עסוק בדברי תורה. יקשה בעיון יעקב, זאת אומרת שמה, שדוד המלך מבקש שכר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני חסיד. איך אפשר שדוד יבקש שכר מצוותיו בעולם הזה, שישמרו הקדוש ברוך הוא בשביל חסידותו? ותראה, הניח פה יסוד מאוד מעניין. לפי שדרך המלכים לפנק ולעדן את עצמם כדי שלא יבואו לידי חולי, מרה שחורה מחמת דאגה וטרדת המלוכה, העול העצום שרובץ עליהם. אז מה עושים המלכים? בדרך כלל הם עושים כל מיני דברים שישחררו אותם, הולכים לכל מיני דברים שזה משחרר להם את הראש מהעול. היה מתפלל דוד לכך, אומר דוד המלך, אני, יש לי גם כן עול ענק של מלוכה, ואני לא הולך לבתי עידונים, אני לא הולך לכל מיני מקומות, דברים גשמיים, שמשחררים אותי מזה, אז אני מבקש ממך, תשמור עליי. היה דוד המלך מתפלל שישמרו על הקדוש ברוך הוא, אף שאינו מתנהג כשאר המלכים בתפנוגים ותענוגים. עד כאן דברי העיון יעקב, אומר הזה השמשון, אנחנו נלך בכיוון אחר קצת, מהלך אחר קצת. אמנם, מצד אחר יש לומר, שהרי לכאורה דוד המלך היה כן צריך לעשות את הדברים האלה, ללכת לבתי עינוגים, ללכת לכל מיני, לעשות כל מיני תפנוקים שישחררו אותו. למה? כדי לא ליפול בחולי. שהרי כתוב בתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ואייכד השכיח את זייקה, לא יסמכין אין הניסה. וזה דבר ששכיח שמי שיש לו עול עצום קורס, ממילא הוא היה חייב לעשות כל מיני פעולות שישחררו אותו מזה. ויש לו לאדם להישמר שלא לעשות דבר נגד הטבע, עדיין כמו צינים פחים, דשוימר נפשוי, ירחק מהם. כלומר, שבן אדם צריך לעשות פעולות גשמיות, כדי לא להינזק מכל מיני מקרים טבעיים שקורים בעולם. אומר הזה השמשון, זה הפירוש במדרש שלנו. אכן, בגלל חיוב וצו התורה של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, בתחילה תכנן דוד המלך ללכת למקומות האלה, ומשימחי, דוד המלך עליו השלום, היה מחשב ואומר, למקום פלויני אני הולך, לבית דירה פלויניס אני הולך, מה הכוונה? שהיה רוצה ללכת ולעדן ולהשיב נפשו מעט, כדי שלא לבוא לידי חולי מרה שחורה, מחמת הדאגות והטרדות המביאות חולי זה מצד הטבע. וכוונתו הייתה לטובה כדי לקיים מצוות הכתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, שזה חוב. אבל בסוף הוא החליט ללכת לבית מדרש. למה? מקדים הזיר השמשון כי יש יסוד. ואחר כך חשב על הפסוק, כל המחלה ששמתי במצרים לא עושים עליך. זאת אומרת, זה לא כתוב במדרש, זה הזיר השמשון מסביר. למה באמת דוד המלך החליט אחר כך שהוא פטור מללכת למקומות האלה? כי הוא דרש בתורה שהתורה פוסרת מלעשות את זה. איפה מצאנו את זה בתורה? זה ממציא הזיר השמשון, מכניס את זה פה, כמו שאומרים, מספר לנו מה עבר בראש של דוד המלך. כי מה? כתוב בפסוק כל המחלה ששמתי במצרים לא עושים עליך כי אני אשר רופאיך. זה קשה. הרי שמה בתחילת הפסוק כתוב אם שמוע תשמע בכל מצוותיו והזנתה לכל חוקיו והזנתה לכל מצוותיו. שהפסוק מדבר על מישהו ששומע את כל המצוות, אז למה צריכים להבטיח לבן אדם כזה שלא ישימו עליו מחלה? כל אחד מבין שאדם שמקיים את כל התורה והמצוות לא מגיע לו עונש. ואחר כך חשב על הפסוק כל המחלה ששמתי במצרים לא עושים עליך. זה קשה שאם הוא שומע בכל השם כמו שמתחיל הפסוק אם שמוע תשמע. איך סל כדתוך, למה יעלה על דעתנו שישים עליו המחלה? די צריך לו, מה לא אשים?
הרי פשוט, שאם הוא לא עובר עבירות, אין לו עונש, אלא ודאי שבא לומר, יש כאן הבטחה של התורה מיוחדת. מה ההבטחה? מה, כל יום זה היה מתחדש למחדש? עוד רגע נראה. אלא ודאי שבא לומר, שאפילו אם היו ראים לבוא לפי הטבע, כמו הנידון הזה של דוד, הקדוש ברוך הוא ירחיקה ממנו. דהיינו, פה יש הבטחה מיוחדת. עונשים, ודאי שמי שמקיים את המצוות לא מגיע לעונש. אבל יש מושג של מקרה הטבע, שאם מי שחי פה בעולם הזה, אז הוא נתון לאירועים שקורים מחמת הטבע. אם קר, הוא עלול להצטנן, או עוד כל מיני כאלה דברים. אבל אדם שישמור, תשמע בכל השם, הוא ישמע ויקיים את כל המצוות, אותו הקדוש ברוך הוא שומר עליו, שהוא לא ייפגע מפגעי הטבע. ועוד, זה תורה מגני ומצלה, וכל העוסק בתורה, איסורים בדלים ממנו. והזר שם מסביר שכל הממרות האלה, הכוונה להגיד שהבן אדם הזה ינצל גם כן ממקרה הטבע. כי עונשים, ודאי שלא מגיע לו, מי שיעסק בתורה, למה צריכים להגיד איסורים בדלים ממנו? ולכן, אמר דוד המלך, ואשיבה רגליי אל עדותיך. דהיינו, מה שהיה מבקש הטבע שלי? ללכת ברגליים במקום עידון ושמחה. הרגליים רצו ללכת למקום אחר. זה מה שאומרים, ואשיב רגליי. הקדמנו בהתחלה שהזר השמשון דייק שוואשיב הרגליים, משהו שהרגליים רצו ללכת, והוא השיב את הרגליים. למה הוא היה צריך להשיב אותם? כי הרגליים שלו רצו ללכת, למה? כי זה חלק מהגוף שלו, והם הבינו שהוא צריך לשמור על הגוף שלו. אבל הוא, בגלל שהוא הסתכל בתורה, שכתוב בתורה שמי שעוסק בתורה נשמר מכל מקרי הטבע, אז לכן השיב הרגליי לדעתך. דהיינו, מה שאני מבקש הטבע שלי ללכת ברגליים במקום עידון ושמחה, השבתי אותו אל עדותיך. בכל יום ויום מה שאתה שואל, והכוונה, לא, בכל יום ויום הכוונה שהרגליים שלו כל יום ויום רצו ללכת למקום אחר, כי הגוף מושך את זה. אבל הוא כבר החליט ש... הוא החליט, אבל הזה השום מסביר, מה שהיה מבקש הטבע שלי ללכת ברגליים, הרגליים אי אפשר להסביר להם כלום. זה כמו הגוף של הבן אדם, הגוף של הבן אדם הוא כל פעם אומר, תשמור על הבריאות שלו, תשמור על הבריאות שלו, תשמור על הבריאות שלי. אז הגוף, כאילו, הכוונה מאופן טבעי, הגוף שלו, כמו שאומרים, הגוף מבקש את שלו, הגוף מבקש, תלך ותשמור על עצמך, תלך למקום עידון, לשחרר, לעשות כל מיני מקומות של יהודונים, שישחרר לך את הראש. ולכן, דוד המלך כל פעם היה צריך ואשיב הרגלי ילדותיך להחזיר את זה, להגיד, לא, אני לא צריך, זה טוב בשביל אנשים רגילים, מלכי אומות העולם, אנשים רגילים. אדם כמוני ששומר על התורה והמצוות, הוא לא צריך לעשות את זה. אז לכן הדבר הזה היה שח, בעיקרון היה שח כל יום. נכון, אפילו שהחליט את זה כל יום, אבל כל מה צריך לעשות היא השתדלות שלו, לראות שבאמת אין פה עניין של פיקוח נפש. כן, הרעיון זה שכל יום הגוף שלו רצה ללכת למקומות העידון, והוא כל יום אמר לגוף שלו שלא, שהוא לא צריך ללכת, הוא הולך לבית המדרש. אבל אחרי שהוא החליט את זה, אז מה כל יום צריך לבדוק את זה? אני אומר שהגוף מושך, כמו בן אדם שמחליט שהוא רוצה לצום, כל שבוע הוא רוצה לצום. אז אחרי שהוא החליט את זה, עכשיו 100 שנה הוא אמר לנו לא צריך לחשוב על זה. כל יום ויום נהיה רעב, והוא מחליט, אני גם היום צם. וזה לא עוזר. זה כמו הגוף מושך לאכול, והוא צריך להתמודד עם זה. טוב, גם פה, הרגליים שלו, ובעצם הגוף שלו רוצה ללכת לשמור על עצמו, והוא מתמודד, אומר, אני לא צריך, בגלל שאני יודע שלי יש שמירה מאת השם. זה המקור של כל גדולי ישראל, הנהגות שלהם, שלמרות שהם בקושי ישנו ובקושי אכלו, הם חיו עד גילאים מאוד מבוגרים. שלהם שמירה, יכול להיות, היה להם שמירה שמדברי הטבע. בואו נמשיך הלאה, אבל פה יש עוד, הזר השלשון רוצה להסביר פה עוד משהו. עכשיו הזר השלשון הולך להסביר את הרעיון שהיו רגליים מביאות אותי. זאת אומרת ככה, עד עכשיו הוא הסביר מה זה והשיב הרגליים לדותיך, שזה הכוונה שבעצם הרגליים משכו למקומות העידון, למקומות של העידונים ותפנוקים, והוא ואשיב הרגליי לדותיך. זה הפשוט של הפסוק. אנחנו במדרש כתוב שהיו רגליי מוליכות אותו, והיו רגליי מביאות אותי לבית כנסיות בתי מדרשות. זה בעצם היה השאלה של הזר השמשון, שבפסוק בכורה משמע אחרת.
והמדרש אומר שאצל דוד המלך הרגליים שלו לקחו אותו. מה הכוונה של הדבר הזה שאנחנו אומרים שהרגליים שלו לקחו אותו? אז זה מה שאומר עזרא שמשון. שואל עזרא שמשון, אלא דקשיא לבעל המדרש, למה אמר ואשיב הרגליי? היה לו לומר ושבתי אל עודותיך. כשאנחנו הסברנו שההסבר פה זה רעיון של שדוד המלך החליט שהוא לא צריך ללכת למקומות העידונים, אלא הוא יכול ללכת לבית המדרש, מספיק לומר ושבתי אל עודותיך. דיינו, בכל יום ויום הייתי מחשב ללכת למקומות אחרים והחלטתי ללכת לבית המדרש. למה צריכים להגיד ואשיב הרגליי? הדקדוק הזה של ואשיב הרגליי זה קצת דקדוק מיותר. זאת אומרת, מה הסיבה פה להדגיש שהרגליים רצו ללכת ואני כפיתי את הרגליים ולהדגיש את כל הקטע הזה? מספיק הרי לומר בכל יום ויום חשבתי שבגלל מצוות ונשמרתם מאוד לנפשותיכם אני צריך ללכת למקומות של עידון ושמחה שכדי שיצילו אותי ממחלת המרה שחורה, וישבתי לדעותיך, החלטתי בסוף שאני הולך לתורה. כל אחד יבין את הנקודה הזו שהגוף רוצה לאכול והוא בעצם החליט שבגלל התורה הוא לא צריך את זה. וקשה לבעל המדרש, למה אמר ואשיב רגליי? לא לומר ושבתי לדעותיך, כי הדקדוק הזה זה דקדוק מיותר בעצם. אלא ודאי שבא לרמוד שכשהיה הולך ללמוד היה מכיר בטבע שלו כל כך עידון ושמחה, כאילו הולך למקום עידונים ושמחות של חולין להשיב נפשו, כמו שהיה רוצה ללכת שם בתחילה. שאף זה קטע שצריכים, כמו שאומרים, לחזור על זה כל הזמן ולזכור את זה. בעצם פה כתוב בדרך שמשון יסוד עצום, שבן אדם יכול להגיע בתורה ובאהבת תורה להשלים לעצמו את כל העידונים ואת כל הדברים, הכל מיותר לו בגלל שיש לו שמחת התורה. פיקודי השם ישרים משמחי לב. אלא ודאי שבא ללמוד שכשהיה הולך ללמוד היה מכיר בטבע שלו כל כך עידון ושמחה, כאילו היה הולך למקום עידונים ושמחות של חולין להשיב נפשו, כמו שהיה רוצה ללכת שם מתחילה. שאף בהילוכו לבית המדרש היה שמח, והיו רגליים הולכות אותי בשמחה לבית המדרש, כמו שפירש רשי על הפסוק ויישא יעקב רגליו. שמה רשי שם אומר? שמשעה שהתבשר את הבשורה הטובה הוא נעשה קל ללכת, וכאילו שהוא מרים את הרגליים שלו, לא שהרגליים שלו מרימים אותו, אלא שהוא מרים את הרגליים שלו, הם הולכים לבד. אז ממילא מה שמסביר את רשי שם, מה שפה כתוב והשיבה רגליי, יש פה דיוק שבעצם הרגליים שלו כאילו הלכו לבד, כאילו הרגליים שלו הלכו לבד, והשמחה שהיה לו בתורה זה בעצם גרם לו שיש לו את השמחה הזו גם כשהוא הולך לפה. אז נכון, עוד הפעם, נכון שהפשט הפסוק זה ואשיב הרגליי, הכוונה אני כאילו הזזתי את הרגליים שלי, אבל בגלל שזה מיותר, אז משמע ש בוא נראה איך שמסבירים את זה, קשה קצת לתפוס את הדיוק, אבל הרעיון זה שבגלל שזה מיותר, אז אנחנו מסבירים שהיה לו שינוי ברגליים. אני רוצה לראות שנייה, אנחנו פה עוד יום מסבירים, כי בדיוק הזה לא ונגיד שזה תלוי ברגליים, ולא תלוי בהחלטה שלו. כן. כי הרגליים הרגישו את זה כברדניה בטבע שלו. אנחנו פה מסבירים, זה צריך לדעת אם זה ההסבר, אבל זה לא היה מסביר. אם זה היה בהחלטה. אז ברגליים לא היה לו שום שינוי, זה היה כבד. אלא מתוך שהרגליים שלו הלכו יותר בקלות, אז הוא הרגיש את זה שבאמת יש לו את השמחה הזו. זאת אומרת, השמחה הזו הייתה ניכרת ברגליים, בוא נגיד את זה ככה. כמו שרשי אומר, שברגע שבן אדם, אצל יעקב אבינו, שברגע שהתבשר בשורה טובה נעשה קל ללכת, והיה לו את השינוי ברגליים, כאילו לא היה לו כבד, אלא הרגליים שלו הלכו כאילו אוטומטי, גם פה, מה שאומר דוד המלך, מה שבאשיבה, מה שאני החלטתי ללכת לבית המדרש, זה היה מורגש ברגליים שלו, ברגליים שלי, שהם נעשו קל ללכת. אמור, עשה את זה כל כך טוב, כאילו, הכניס את זה לראש כל כך טוב. ושהיה לו כזה שמחה בכל הגוף שלו, אז הוא הרגיש כמו שהולך למקומות של עידונים. ק
כאילו השאלה הוא כזו, הפשט, אני חוזר לפשט הפסוק, לדקדוק ולהסבר. הפשט הפסוק והשיב הרגליים, אני ישבתי את הרגליים בכוח, כלומר שהרגליים לא רצו ללכת, ואני ישבתי אותם. אומר הזרע שפשוט, לכאורה, כאילו מסביר את זה בדוד המלך, בפסוק, שלכאורה, בשביל זה לא צריכים לכתוב השיב הרגליים, מספיק טוב, ושבתי לדותיך, כי מה הנה להרבה פה את הרגליים? כל אחד מבין שהגוף רוצה ללכת למקומות עידונים, ואני ישבתי לדותיך. מדבר השמשון, בדיוק מפה דקדקו את ההפך ממה שפשט הפסוק, אלא מזה שירבבו כאן בפסוק ושבתי רגליי, משמע שזה היה מורגש ברגליים שלו, שהם נעשו קל ללכת, שהם נעשו קל ללכת, ולכן הוא יכל ללכת למקומות של העידונים האלה, בגלל שזה נתן לו שמחה. בגלל שהיה לו שמחה, אז הרגליים הלכו בקלות. ובדרך זה יובן מדרש אחר על פסוק אם בחוקותיי תלך ועשיתם אותם אמר רב חנינא בר פפי. כל העוסק בתורה ביסורים בדלים. מה? לא, סתם, אמרו פה שתי מילים שכל העוסק בתורה ביסורים בדלים. כן, כן. אם שמרתם את התורה הריני מעלה עליכם כאילו עשיתם עצמכם. ביקשה יפה תואר, מה זכות הוא? מה זכות הוא זה? זה בישלמי כאילו עשה את עצמו, כאילו עשה את חברו, אנחנו מבינים. המקיים נפש אחד מישראל, כאילו קיים עולם מלא, אבל עשיית עצמו נראה זה לא שייך בשכר, כי המענה לעצמו לא ישובח. שאלת היפה תואר. ולפי דרכנו יש שפיר, לפי שמי שפושע נגד הטבע, שאינו שומר בריאותו, הרי הוא כאילו מתחייב בנפשו. וכן אמרו על פסוק, ועשי השם לך כל חולי, ממך יש, לא יביאו לך אלוהים עליך, אתה צריך לדאוג לזה. אבל אם כוונתו לעסק בתורה לשמה, אז השם ישמרהו ויחיו ויעלה עליו הכתוב, כאילו שמר את עצמו, זה הכוונה. שאם בן אדם לומד תורה, אז יעלה עליו הכתוב כאילו שמר את עצמו, הכוונה שבעצם זה שהוא למד תורה, הוא דואג לעצמו בעצם, כי הוא גורם שלא יגיעו עליו שום חולאים. אז השבח זה זה שהוא עסק בתורה, ובזכות זה הוא שמר על עצמו. ומה שהביא המדרש ההיא, המדרש הראשון שחישבתי דרוך על הפסוק עם בחוקותיי תלכו, היינו לתרץ מה ידע הווקה של יונה לפסוק, שהרי בתוכחות אחרי זה אמר, ואם בחוקותיי תימסו, ואם את משפטיי תגל נפשכם. ולמה בברכות הוא אמר, אם על בחוקותיי, ואחר כך אמר, ואת מצווסי תשמרו בלי אם. משימחי הביא הכתוב, חישבתי דרכי, דמשמע, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה, כמו שפירש רש"י, אני מבטיח לכם, שאת מצוותיי תשמרו, כדרך שירה לדוד, זאת אומרת ככה, במצוות, לא כתוב אם, למה? במצוות כתוב אם בחוקותיי תלכו, אבל ואת מצוותיי תשמרו, למה? כי פה יש לנו כמו הבטחה אצל דוד המלך, שמי שעמל בתורה, הוא זוכה לקיים את כל המצוות, למה? כי הוא זוכה לשמור על הגוף שלו, וברגע שהוא זוכה לשמור על הגוף שלו, זה נחשב כאילו קיים את כל המצוות שבתורה, כי פיקוח נפש שקול כנגד כל המצוות, אז פה יש רמז בפסוק. אם בחוקותיי תלכו, אז ואת מצוותיי תשמרו. אני מבטיח לכם שתשמרו את מצוותיי. כי עצם זה שאתם עמלים בתורה, זה גורם לכם שמירה על הגוף שלכם. ושמירת הגוף נחשבת כמו קיום כל המצוות. מה שגם בתוכחות כתוב, ואם את מצוותיי לא תשמרו, בגלל ששם מדברים סתם עם מי שלא מקיים את המצוות. אי אפשר להגיד בטוח הוא לא יקיים את המצוות. אומרים אם, פה התורה רוצה לרמוז, שעצם זה של העיסוק בתורה, זה נחשב כאילו בוודאי אנחנו שומרים את כל המצוות, נקרא את זה בפנים. אני מבטיח לכם שאת מצוותיי תשמרו כדרך שירה לדוד, שהיו רגליו מביאות אותו לבית המדרש, ויש לו שמירה. ומעלה עליו הכתוב כאילו קיים המצווה שנשמרתם מאוד לנפשותיכם, ששקולה כנגד כל המצוות, שפיקוח נפש דוחה כל המצוות, ותורת השם תמימה משיבת נפש, וקרוקסיב כל המחלה ששמתם במצרים לא עושים עליך, והכל כמו שהסברנו למעלה, שמי שעוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו הגנה ושמירה, ממילא אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה, אז ואת מצוותיי תשמרו. לפי דרך זה עכשיו הולך להיות פה גם כן שתי הקטעים, זה קטעים שאסור לוותר עליהם, כולם כנראה למדו את זה כבר היום, אבל זה דברים שאסור לוותר עליהם וצריכים לזכור את זה כדרך חיים. שתי המהלכים שהזרע ששום מסביר בשתי פסוקים במשלה. לפי דרך זה יובן הכתוב, פלס מעגל רגליך וכל דרכיך יקונו. שכשתחשוב ותשקול הדרך היותר טובה שצריך אתה ללכת בה, לעשות רצון קונך, וכוונתך תהיה לשם שמיים, זה הכוונה פלס מעגל רגליך וכל דרכיך יקונו, אז
וכל דרכיך יקונו. כלומר, כשאתה תפלס מעגל רגליך, אתה תתבונן ותחשוב מה הדרך הטובה שאתה צריך ללכת, אז אתה מובטח שכל דרכיך יקונו הקדוש ברוך הוא יסייע לך שיהיה לך את הדרך הנכונה. שהבול לתאר מסיים מויסוי, ואף אם במחשבתך לא תעלה הברירה יותר טובה, כלומר, אתה טעית בכיוון, אבל כל דרכיך יקונו הקדוש ברוך הוא ישמור עליך, יסייעוך מן השמיים שיעלה בעדך הטוב. מתי זה? אבל רק בתנאי שכל מחשבותיך זה לשם שמיים, אל תת ימין ושמאל. מה הכוונה? אומר הזרע שמשון, ואחר כך אמר אל תת ימין ושמאל, זה רומז, אם אתה לא תכוון על העונש, שאתה שומר את מצוות השם בגלל שאתה מפחד מהעונש, ולא תכוון לשכר של העולם הבא, רק לשם שמיים, לשם קיום מצוותיו. אז מי שבכל מעשיו מכוון רק לשם קיום מצוות השם, הוא יש לו את השמירה המיוחדת, שאפילו מתכנן כל מיני תוכניות, אם הן לא טובות, השם מכוון אותו לדרך הנכונה. ואחר כך אמר, תת ימין ושמאל, וידוע, שהגן עדן הוא בדרום, זרוע ימין של עולם, והגיהנום בזרוע שמאל, וכן אומר, מצפון תיפתח הרע שצפון זה שמאל, והעין באדם ישר בדרוש ציור העולמות, בפירוש הרב חיים ויטל, על דברי הזוהר פרשת תצווה. וידוע, שאם האדם יעבוד את בורו מיראת העונש ומאהבת השכר, אין זה העבודה שלמה. שעיקר העבודה יש לה להיות בלי שום פנייה, כמאמר התנא, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. וכן הוא אומר, תמים תהיה עם השם אלוקיך, כלומר, אתה צריך לשמוע לו בתמימות ולא לחשוב מה הוא ייתן לך ומה תקבל ולא לחשוב כלום. וזה שאמר הכתוב, איזה פסוק, פלס מעגל רגליך וכל דרכיך יקונו. מה הכוונה? אם תרצה שמן השמיים יסייעוך במחשבתך לברור היותר טוב. די נותן, כל בן אדם יש לו לפעמים, הוא לא יודע מה לעשות, ככה צריך לעשות. בדברים רוחניים, דברים גשמיים, הוא לא יודע בדיוק את הדרך. אבל אם אתה רוצה שיעזרו לך מהשמיים, או ללכת בדרך היותר טובה, צריך שתהיה המחשבה זכה ותאורה ולשום שמיים לגמרי, וזה אל תת ימין ושמאל. לא תחשוב לא בשכר הגן עדן, שהוא לצד ימין, ואף לא לעונש הגיהנום שהוא לשמאל, אלא עשה רגליך מרק, כלומר, אתה צריך תמיד לברוח מהרע בגלל שזה רע. הרחק עצמך מדרך הרע בשביל שהוא רע ושנוי לפני המקום, והתקרב לדרך הטובה לפי שהיא טובה ואהובה בעיני המקום, ואז אתה יכול להיות מובטח שכל דרכיך יקונו, כלומר שהקדוש ברוך הוא ישלים לך את דרכיך תמיד ויכוון אותך לדרך הישרה. זה יסוד אחד. יסוד שני, ובדרך זה יבואה הפסוק, כל דרכי איש זך בעיניו ותוכן רוחות השם. מה הכוונה? לפי שכל אדם צופה לעשיר. כן, מי לא רוצה להיות עשיר? ומה גם כל בן אדם משכנע את עצמו שאם הוא יעשיר, תמיד הוא יעשה את הטוב הישר בעיני השם, ומכוון את ליבו שאם יהיה עשיר או יהיה לו איזה הצלחה, בוא נגיד הוא יהיה בעל השפעה באיזה מקום או כל מיני דברים, יהיה לו כבוד, יהיה לו גדולה, תמיד הכל יהיה רק מי שירוויח זה יהיה רק השם. לעשות הישר והטוב בעיני השם. אבל לפעמים אינו יכול להשיג תאוות ליבו. למה? כי הקדוש ברוך הוא מונע ממנו את זה. לפי שהקדוש ברוך הוא יודע שאותו הצלחה ואותו העושר אינו טוב לו. כמו שהתפלל על זה שלמה כשבנה הבית, כן? המדרש אומר שמה שהוא התפלל שאת כל התפילות שיגיעו לשם, שייתן רק מה שמגיע לבן אדם, מה שטוב לו. ומשימחי אמר הפסוק, כל דרכי איש זך בעיניו, נראים לו שהם טובים במחשבותיו. אבל הקדוש ברוך הוא תוכן רוחות. הוא מתקן את המחשבות לטוב, דהיינו למה שהוא רואה שיהיה טוב לאדם, זה הכוונה תוכן רוחות, הכוונה, הוא מתקן אותם, את המחשבות של הבן אדם, שהוא בודק, מה שטוב הוא נותן לו, מה שלא טוב הוא לא נותן לו, אבל פה יש בעיה, מה הבעיה? שהבן אדם הזה, שמתכנן תוכניות ויש לו תאוות גדולות לאושר, או להצלחה, או לגדולה, או לכל מיני דברים, בטוח. ברגע שזה לא טוב לו, נכון שהוא מאמין אפילו, בוא נגיד שהוא מאמין אפילו, שכנראה שהשם יודע דברים שזה לא טוב לו, שיכול להביא אותו לידי חטא וכדומה, אבל כל בן אדם, יש לו צער, ברגע שהוא רואה עגמת נפש, הוא תכנן תוכניות ורצה רצונות, וזה לא הולך, הוא רואה שהחבר שלו כן מצליח והוא לא, יש לו עגמת נפש. בפרט שהוא חשב על זה וחלם על זה, שהלכו להבל מזימותיו ותאוותיו. לכן הוסיף הפסוק, אם תהיה טוב וישר, וכל מעשיך יהיו לשם שמיים, אז תדע לך גול אל השם דרכיך, ואז יקונו מחשבותיך. כלומר, הקדוש ברוך הוא יעשה, שלא תבוא בלבך שום מחשבה ותאווה, זה לא את מה שתוכל להשיג. ואז לא יהיה לך עיצבון, למה? כי זה לא מעניין אותך בכלל. במילא יש פה משהו יסוד מאוד מאוד מעניין, שבן אדם שמעשיו לשם שמיים, אז הקדוש ברוך הוא גורם לו שלא יתאווה ולא יהיה לו רצונות לדברים שלא מגיעים לו.
ולפעמים אולי זה גם הפוך, לפעמים אנשים שיש להם רצונות מאוד מאוד חזקים לכל מיני דברים, לפעמים זה גם סימן שבאמת הם יצליחו, הם יגיעו לזה. בגלל שאם זה לא היה מגיע להם, אז הקדוש ברוך הוא לא היה מכניס להם את הרצון לזה ואת התאווה לזה. לא יודע באיזה סוג אנשים זה, אבל יש פה איזה משהו מעניין, שאדם שיש לו איזה תאווה להצליח באיזה מקום, באיזה דבר, באיזה עניין, אם זה ברוחניות, בגשמיות, זה סימן שבאמת יש לו סיכויים לזה, כי לפעמים אנשים שהקדוש ברוך הוא לא גזר עליהם שיהיה להם את הדבר הזה, אז גורם שלא יהיה להם את הרצון הזה, כדי למנוע מהם עגמת נפש מיותרת. שלא תבוא בלבך שום מחשבה ותאווה, זה לא את מה שתוכל להשיג, ואז לא יהיה לך יצבון. וכל פעל השם למענהו, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לבראו, אלא לכבודו, ואם תהיה ראוי לאושר, ויהיה לטוב לך, יהיה כבודו של הקדוש ברוך הוא, לתנו לך. אני חושב שכדאי גם ללמוד את דרוש ג' גם דרוש קצר, נאמן רק את דרוש ג' דרוש ד' הציבורים על לבד פסוקים, אם בחוקותיי תלכו, אם בחוקותיי תמאסו, יש לו בהקדק מהו הכפש שלוש לשנות בברכות? בחוקותיי תלכו, מצוותיי תשמרו ואחר כך ועשיתם אותם בעצם יש פה גם שלוש לשנות וגם כפל מצוותיי תשמרו לכאורה ועשיתם אותם, זה אותו דבר בחוקותיי תלכו ועשיתם אותם, זה לכאורה אותו דבר אם הכל עניין אחד שאלה נוספת, ובתוכחות לא אמר להפך, אם בחוקותיי לא תלכו. ועוד קשה, מהו תימסו, דנקת. למה הוא נקת בעבירות, אם בחוקותיי תימסו? במצוותיי תימסו, נראה כתוב שם. ומה ישנו שיתחי ולא תשמעי לי, ואף שם יש כפל לשון. זה השמשון שואל, למה בכללות הוא אומר, ואם... לא, ואם לא תשמעו לי, מה פרוש ואם לא תשמעו לי? כשהזכרנו בחוקותיי, לא הזכרנו לשמוע. לא הזכרנו מושג של אם בחוקותיי, אם לחוקותיי תשמעו. אז למה פתאום פה מזכירים סוג של משפט, תשמעו? מה זה השמיעה? איזה שמיעה מדובר פה? ויש לומר, שהחובה מוטלת על האדם לאהוב המצוות ולשנוא את העבירות. יש פה חובה, איפה זה כתוב בתורה? החובה מוטלת אדם לאהוב המצוות ולשנוא העבירות. אני זוכר, אולי מביאים את זה פה גם כן בביאור, שיש הרבה ראשונים שמסבירים... סינו רע ואהבו טוב. עוד כתוב בזה. אבל יש גם, נכון, צודק, יש פסוקים בתנ"ך. אבל יש כאלה שגם אומרים, כן, גם פסוקים בתנ"ך. אבל יש כאלה שגם אומרים, גם זכור לי שיש כאלה שאומרים, ואהבת את השם אלוקיך, כולם מביאים שאת השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים. מה דורשים מ"ואהבת את השם אלוקיך"? הראשונים שואלים, מה דורשים מ"ואהבת את השם אלוקיך"? אז יש מהראשונים שאומרים ש"ואהבת את השם אלוקיך" שמע פשוט שהכוונה לאהוב גם את המצוות. ככה זכור לי, בוא לא מובא פה את הרעיון הזה? לא? אז אני טועה, אבל ככה זכור לי שיש כאלה שאומרים.